אישה לאישה לעולם לא תעשה את מה שעכשיו קרה, וזה כן הזמן הנכון לדבר על זה. אני חושב שזה צריך להיות משהו שהוא משולב. לא חושבת שרק נשים צריכות לשלוט, זה לא הכוונה. נשים צריכות להנהיג, זה ההבדל. יש עניין של הנהגה ויש עניין של ניהול, זה שני דברים שונים. הנהגה נותנת את החזון. נשים יכולות לתת חזון, הן מחוברות יותר לבריאה, ויש להן חזון חזק יותר ליצור כאן מציאות אחרת, מתוך מקום הרבה יותר רגשי, לבבי, תומך ושונה מאשר גבר. אני חושב שהשילוב בין השניים יכול להיות שילוב מנצח, כי אם גבר ואישה יוצרים חיים, גבר מביא את הזרע ואישה מעצבת את הזרע, מפיחה בו חיים. אז השילוב הזה של שניים ביחד שמנהיגים אוכלוסיות, לא שבגדול אנחנו צריכים איזושהי הנהגה או משהו בזה, אנחנו רק צריכים להראות לאחרים מה אנחנו עושים. בדיוק כמו שאנחנו מראים בטיפול הזוגי שאנחנו עושים, אנחנו מראים את מה שאנחנו עשינו. אני לא צריך להקשיב לאיזשהו משחק רשמי של איזה מישהו מעונב בחליפה, אני צריך שיראו לי את הדרך ואני אקח את הדרך הזו בעצמי. אז אם גבר נותן לאישה את הזרע, האישה לוקחת את הזרע ובעצם מעצבת אותו, מפיחה בו חיים ונותנת בו מה שנקרא את כוח הבריאה, למה שזה לא יקרה בעצם ביום יום בכל דבר שאנחנו עושים? זה האגו הגברי שלא מוכן לקבל הוראות מאישה, או שלא מוכן להשלים עם הדבר הזה, כי היו לנו את גולדה ואת טאצ'ה. וגם בגלל שרגש אצל גברים נתפס כחולשה, ואישה היא רגשית וחומלת, אז היא לא תוכל להנהיג למקום טוב. זה הנרטיב והתת מודע של כל גבר, אני חושבת שגם של כל אישה, שבגלל שהיותנו חלשות פיזית וגם בהרבה בחינות בעולם הזה, אז תופסים את זה כחולשה.